תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, וירשת וישבת בה, ואמרת, אשים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. התורה אומרת שתגיע לארץ, אם תרצו להיות, לשים מלך כמו כל הגויים מסביב, השם נותן הרשות, שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו. זאת אומרת שיש לנו רשות למנות מלך. השאלה היא מה שכולם שואלים משמואל הנביא, למה הוא כעס על ישראל כשהם ביקשו מלך? אז הוא היה נגד. הרי התורה נותנת רשות, התורה אומרת ששום תשים עליך מלך, מה הייתה כל הקפדה שלו? אז כולם מדברים על זה, מפרשי המקרא בתנ"ך שם, גם הרמב״ם. עכשיו מסביר אור החיים הזה. כי תבוא ואמרת, שום תשים. מאומרו כי תבוא ואמרת, מזה שהוא אומר אם תבוא ואמרת, זה כאילו אם תאמר. משמע כי לא מצוות השם עליהם למלוך מלך. זה לא שהשם מצווה עליהם, אתם חייבים לשים עליכם מלך. אלא אם יאמרו, הרשות בידם. אם הם יאמרו שהם רוצים מלך כמו כולם, אז יש לכם רשות למנות מלך. וממה שגמר עומר, שום תשים, אבל מהמשך הפסוק, שהתורה אומרת, שום תשים עליך מלך. שיעור הלשון מוכיח, שמצוות השם היא להמליך עליהם מלך. מזה נראה יותר שהשם מצווה, אתם חייבים לשים מלך. בהתחלה הוא מתחיל, אם תאמרו, שום תשים מותר לכם, אחרי זה הוא אומר, לא, שום תשים עליך מלך, אתה חייב לשים עליך מלך. אז מה הפירוש בזה? ונראה שכוונת הכתובים היא על זה הדרך. לפי שיש במינוי המלך שני גדרים. למה רוצים מלך ואת מי בוחרים להיות מלך? יש בזה שני סוגים. א', שיהיה המבטח בו להניג המלחמות בעוצם חוכמתו. אם סומכים עליו, רוצים לבחור מלך, כי סומכים עליו שהוא אסטרטג מעולה, הוא מכיר ענייני ביטחון, ענייני מלחמה, אז שהוא ימלוך ואז הוא יעשה את המלחמות. ולצאת כגיבור ביום קרב, כסדר מלכי האומות. זה הדרך אצל כל אומות העולם. תמיד היו בוחרים מלך, מישהו הכי גיבור בזמן מלחמה. מי שהיה מצטיין בשעת מלחמה, היה לו סיכוי גדול להיות מלך. כמו שמוצאים שם טיטוס, אספסיאנוס, כל אלה. ניצחון בקרב מראה שהוא יכול למלוך, כי יכול להילחם עוד. בזה הם בוחרים. וזהו דבר סנוי בעיני השם. זה מה שהשם שונא. כי סדר מלכי האומות לא ילכו בהם אחרי כישרון המעשה, אלא אחרי תועליות החושיות. הוא אומר, הסדר של אומות העולם, כשהם בוחרים מלך, הם לא בוחרים מישהו בעל מידות הכי טובות, בעל הבנה ושכל ויושר, לא בוחרים את זה. בוחרים אחד שהוא מוכשר במעשה, שהוא יכול להילחם, אפילו שאין לו מידות טובות. הגם שלא יימצא בו דבר טוב מהמושכל, אף על פי שאין בו שום דבר, מידה טובה, מהמושכל, מה שהוא פעל על עצמו, שהשכל ינהיג את המעשה שלו שישתנה. זה רואים גם היום שם, באמריקה, וזה בוחרים אובמה. לא בגלל שהוא בעל מידס, והוא בעל מויכין, והוא בעל זה, אז זה מה שבוחרים. אז זה מה שהשם שונא. התורה רוצה שבוחרים מלך, זה יהיה מישהו הכי צדיק והכי גבוה מכולם. זה מה שהוא קורא בזה, כישרון המעשה. אחד של אדם המעשים שלו, הוא התעלה יותר מכולם. כמו שהיה שאול המלך, משכמו ומעלה גבוה, זה מוסבר זה בחסידות, שהשכם, אפילו המידות שלו, היו גבוהות מהראש של כל העם, מהמוחין של כולם. היה בעד הרגע. אז זה מה שהגויים בוחרים, גם ישימו בו כסלם ותקוותם, ומן השם אסור לבבם. אצל הגויים הם בוטחים על המלך שלהם, שהוא אחד שיודע להילחם, מכיר תוכניות מלחמה, סומכים עליו, שהוא ינהל את המלחמות, ושוכחים מהקדוש ברוך הוא. אז זה מה שהשם שונא, והוא אומר, אם רוצים כזה מלך, אז אין לנו רשות למנות כזה מלך. כפי שהוא מסביר עליו. וגדר ב', סוג שני של מלך, בחירת מלך, הוא לכבוד ותפארת ישראל. רוצים אחד כזה גדול, שהוא יפאר את עם ישראל. מה הפירוש? הוא כדי שהשם יעשה בזכותו, שהוא הכי צדיק, והכי תמיד חכם, שבזכותו השם יושיע את העם, לא בזכות התוכניות הצבאיות שהוא יכול לעשות. כדרך שהיה השם מושיע ישראל ביד השופטים וביד מלכי ישראל הכשרים, לאו דווקא שהם היו הסתנו לפני זה במלחמות. העיקר היה שהם היו בעלי דרגה בעבודת השם. וצא ולמד מדוד המלך, שהיה הצדיק הכי גדול. כל היום אומר תהילים וכל זה, כל מיני תפילות להשם. ודבר זה הוא חן ושכל טוב בין אלוקים ואדם. זה מה שהשם אוהב. שהמלך הוא הבעל דרגה הכי גבוהה, והוא מחנך את כל העם שילכו בדרך התורה,
וזה מוצא חן בסלדו בין אלוקים ואדם. ולזה בא דברו הטוב כאן, זה מה שאתה אומרת כאן. ואמר כי תבוא, ואמרת אשים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. וזה גדר הראשון שזכרנו. זה הוא אומר עכשיו, אם תבואו לארץ ותחליטו, תאמרו ביניכם, נשים מלך כמו כל הגויים אשר מסביב. זה אומר השם לא. וגמר אומר, סום תשים. לא זה מה שאתה חושב, אולי תבואו ותחליטו כמו כל הגויים אשר מסביב. לא זה המלך שהשם רוצה. פירוש, לא יקום הדבר הרע הזה. לא יקום כזו תוכנית שהיא רעה. אלא המשימות שתשים, הוא על זה הדרך, אשר יבחר השם אלוקיך בו. סום תשים עליך מלך, אשר יבחר השם אלוקיך בו. אתה חייב לשים עליך מלך, אבל אחד כזה שהשם רוצה בו. לא מה שאתה חושב שהוא יודע טוב טוב עניינים של ביטחון ומלחמות. ואמרו חז"ל, וזה גם הפסק דין ברמב"ם, אין מעמידים מלך בתחילה, אלא על פי בית דין של 71 זקנים ועל פי נביא. עד כאן, כדי לבחור את המלך, לא היו עושים בחירות בין כל עמי הארץ, או בין כל המון עם. הבחירות היו בסנהדרין של 71 דיינים, שהם היו מושלמים בידיעת התורה. מושלמים במידות, מושלמים בכל, לא יצא להם שום שם רע, כמו שכתוב בהלכות סנהדרין, וגם על פי נביא, והם היו בוחרים מי יהיה המלך. אז לא הסתכלו אז על המעשים שלו בשטויות של הבלים, אלא על המעשים שלו באמת בעבודת השם, איך הוא בירר את המידות שלו, ואיך שהוא במוחין, ואיך שהוא מתנהג. ומלך המתמנה בסדר זה, אינו כסדר מלך המתמנה על הגויים. זה לא כמו שהגויים בוחרים מלך לפי הבחירות שהם עושים. כל הבחירה היא שונה. כמו שבא בדבריהם ככל הגויים, לא כמו שכל הגויים עושים, אלא סנהדרין עם נביא איתם ביחד, והם בוחרים במלך אשר יבחר השם אלוקיך בו. מלך כזה שהשם רוצה אותו. וכפי זה מאמר סום תשים היא מצווה. לפי זה יוצא שסום תשים עליך מלך זה מצווה, אתה חייב לשים עליך מלך. ושלילת גדר שכנגד תנאיה, ולא ככל הגויים. אלא סום תשים עליך מלך, אתה מצווה לשים עליך מלך, שהוא יהיה אשר יבחר השם אלוקיך בו. ולזה נתחכם השם להקדים מאמר ואמרת, אשים עליי מלך. אז פה הוא רוצה לשלול משהו, הפסוק הזה. השם אומר, שלא תחשוב, אולי תבוא, תבחר מלך כמו כל הגויים שבוחרים מלך, אלא לא זה, אלא סום תשים עליך מלך, באופן הזה שהשם רוצה. להילך את אשר יכוון אליו, לשלול אותו במאמר סום תשים. אתה צריך לשים מלך, אבל לא כמו שאתה חושב לשים ככל הגויים, אלא מי שהשם יבחר בו. שזולת זה, לא הייתי מבין שאוסר לשום מלך ככל הגויים. אם התורה לא היית אומרת את ההקדמה הזאת, אם תרצה לשים מלך ככל הגויים, אז לא, תעשה מלך טוב. אם לא הייתה הקדמה, הייתי חושב שזה בסדר לבחור מלך כמו שהגויים בוחרים. והגם שיאמר אשר יבחר, אין מובן שבא לאסור ככל הגויים. ויהיה זה וזה. אם פעם יש לנו איזו הזדמנות, מלך הכי טוב, שאפילו שהשם לא בחר בו, היינו חושבים שמותר לנו לבחור בו. לכן הוא אומר שלא. ולא חש להבין במאמר סום תשים שהוא רשות, מכפל סום תשים. אז מה שאנחנו מבינים עכשיו בפסוק הזה, שזו מצווה לשים עליך מלך, לשלול לא כמו כל הגויים, אלא מלך שהשם בוחר בו. ותמצא לפי זה מסביר, שהשם הקפיד על ישראל כששאלו בימי שמואל לתת להם מלך. בזמן שמואל הנביא, הם ביקשו שרוצים שהשם ייתן להם מלך כמו כולם. אז השם הקפיד עליהם. והעניין קשה, למה יקפיד השם עליהם? ולא לו יהיה שכוונת השם בפסוק זה לרשות ולא למצווה, סוף סוף רשות נתונה. אפילו אם נאמר זה לא שמצווה לבחור מלך שהשם בוחר. אפילו אם נאמר זה רק רשות. שאם תבוא לארץ ותחליט לשים בו מלך כמו כל הגויים, אז זה בסדר. מכיוון שהשם נתן רשות לזה, אז למה שמואל הקפיד? לכן הוא אומר שלא. פירוש הפסוק דימו שמענו קודם, שהשם שולל את זה. אל תחשוב לשים מלך כמו כל הגויים, זה לא, אלא סום תשים עליך מלך כזה, שהשם רוצה אותו. וכפי מה שכתבנו, יש מקום להשם להקפיד על הדבר, כיוון שציווה השם עליהם, לבל יאמרו לשום מלך ככל הגויים, כמו שפירשנו. השם אומר לא, אל תחשוב, אולי תחשוב שאתה בא לארץ לשים מלך כמו כולם, אלא לא. והם בזמן שמואל, ושאלו המלך ואמרו לשופטנו ככל הגויים, לזה הקפיד השם, שהם רצו מלך כמו כל הגויים. אבל אם היו שואלים להם מלך כרצונו יתברך, לא לכוח ולגבורה כדרך הגויים, אלא אחד שהוא דיין שיכול לשפוט על פי התורה, אם היו מבקשים באמת מלך ירא שמיים והכל, השם לא היה מקפיד. ואז היו מקיימים מצוות עשה. לא כשלא היה מקפיד, זה מצווה גם כן. לפי זה יוצא, איך שהוא מסכם עד כאן, שזו מצווה לבחור מלך. אם הוא באמת כמו שהשם רוצה,
לא כמו כל הגויים, מלך שהוא בעל דרגה, אז זה מצווה לשים מלך. הוא מסביר עכשיו שזה באמת מחלוקת התנאים. וראיתי בסנהדרין, פרק כהן גדול, שנחלקו רבותינו ז"ל, וזה לשון לגמרא בסנהדרין. רבי יהודה אומר, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ, שזו מצווה שהשם ציווה את ישראל. להעמיד להם מלך, זאת אומרת שזו מצוות עשה, שאנו חייבים להעמיד מלך. ולהחליט זרעו של עמלק ולבנות להם בית הבחירה. רבי נהוראי אומר, שזה רב מאיר, לא נאמרה פרשה זו, אלא כנגד תרומתן, שנאמר ואמרת אשים עליי מלך. עד כאן. רב מאיר סובר, רבי נהוראי, שזה לא מצווה לשים מלך. רק מכיוון שישראל התרעמו ואמרו, רוצים להיות כמו כל הגויים וזה, השם נתן רשות לעשות מלך. לפי רבי מאיר, אבל זאת לא מצווה, אלא רשות. לפי מה שהסברנו קודם את הפסוקים, שום תשים עליך מלך, זו מצווה. זאת אומרת, מה שהסברנו זה לפי רבי יהודה, לא לפי רבי מאיר. ודברינו עולים לדברי רבי יהודה, ולא לדברי רבי נהוראי. והגם שהלכה כרבי יהודה, לכן פסק הרמב״ם בהלכות מלכים, אפילו שהלכה כמו רבי יהודה באמת. אז מה שהסברנו את הפסוקים פה זה לפי רבי יהודה, אז אין בזה שום בעיה. אבל בכל זאת הוא רוצה לפרש את זה גם לפי רבי מאיר. אף על פי כן, צריך ליישב הכתוב בסברת רבי נהוראי, שפשט אומרו, שום תשים, יגיד שמצוות המלך שים מלך. שהוא רבי נהוראי אומר שזה לא מצווה בכלל, זה רק אם אתם רוצים, מתרעמים על השם, אז יש לכם רשות. ומהפסוקים פה פירשנו ששום תשים עליך המלך, זו מצווה לשים מלך אם הוא הגון אשר יבחר השם בו. אז עכשיו הוא רוצה לפרש את זה לפי רבי נהוראי. ואפשר לומר, כי אם ישראל יהיו כשרים ולא ישאלו מלך, והיה השם למלך עליהם. לפי רבי נהוראי, איך שהוא לומד את הפסוקים, שישראל צריכים להיות בכזו דרגה שהם בכלל לא יצטרכו מלך בשר ודם. יהיו ישר קשורים ישירות לקדוש ברוך הוא. כדי לחומרו, והשם אלוקכם מלככם. גם השם יחפוץ להיות מלך ישראל הוא לבדו. זה הרצון האלוקי גם כן, והיה השם למלך על כל הארץ, שרק השם ימלוך עלינו, בלי ממוצע. אבל אם ישראל ייכנסו בגדר שאלה, שחפצים במלך עליהם, אז מצוות המלך על עשתו כמו רצון תשים. זאת אומרת, מצד הרצון העליון באמת, הרצון של השם, וככה צריך להיות הרצון שלנו, זה מה שרצה שמואל. זה מה שאומר רבי נהוראי, שלא נרצה בכלל מלך גשמי. שנרצה להיות קשורים הקדוש ברוך הוא ישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד, ללמוד תורה ולהתקשר, כולנו קשורים עם השם בלי ממוצע של מלך. זה באמת הרצון, כפי שמפרש רבי נהוראי, זה רצון השם. אבל אם אנחנו לא בכזו דרגה, שאנחנו כן רוצים ממוצע שיהיה מלך גשמי, אז זה אומר השם, יש לכם רשות. זאת אומרת, לפי רבי יהודה זה מצווה לשים מלך, מינוי מלך, וככה הלכה. לפי רבי נהוראי זה לא מצווה, זה רק בדיעבד. כי הרצון האלוקי באמת זה שהשם ימלוך עלינו. ולזה לא אמר הכתוב שום תשים, אלא אחר מאמר ואמרת אשימה. זאת אומרת, רבי נהוראי לומד את הפסוקים שבאמת אין כזו מצווה. רק אם אתה אומר לפני זה שאתה רוצה לשים מלך כמו כל הגויים, השם אומר, אוקיי, שום תשים עליך מלך. יש לך רשות לעשות את זה, אבל לא מצווה. וכפי זה, אפילו אליבא דרבי נהוראי יפרש, שום תשים מצווה אחר שאמרו אשימה. אם כבר אמרת אשימה עליי מלך, שאתה רוצה ממוצע, השם מצווה אותך לשים מלך שהוא הגון וראוי אשר יבחר השם אלוקיך בו. אבל מצד העניין באמת היה עדיף שלא יהיה זה, אלא רק השם אלוקיכם מלככם. זה מה שיהיה לעתיד אבו, והיה השם למלך הכל הארץ, והוא יהיה השם אחד ושמו אחד, אפילו שזה מלך המשיח שגואל את ישראל. זה בהתחלה, בשלבים הראשונים, אבל אחרי זה רק מציאות של השם הקדוש ברוך הוא לבד, השם מלכנו. נזכה לגאולה בקרוב.